בימים אלה ועדת הכלכלה של הכנסת מנסחת את חוק רשויות התחבורה המטרופוליניות, וכל ארגוני החברה האזרחית שתחבורה ציבורית חשובה להם מנסים לגרום לחוק סוף סוף לעבור. אבל הסרטון הזה הוא לא על החוק, כי חזרתי מטיול של שבועיים בצ'כיה והסביבה, ואני רוצה להראות כמה דברים ששמתי לב אליהם שגורמים לנוסע להרגיש שהוא בידיים טובות. תראו את זה בתור חזון לרשות תחבורה מטרופולינית לכשתוקם. הרשות תחבורה מטרופולינית היא גוף ציבורי שאחראי על תכנון, תקצוב, קביעת תעריפים וסנכרון של שירותי התחבורה הציבורית, ומתווה את המדיניות עבור החברות שמפעילות בפועל את האוטובוסים והרכבות. זה גוף שפועל מטעם ולמען הציבור. ואני לא אדבר על כל התפקידים של רשות כזאת, אלא רק על היבט אחד, הממשק לנוסע או לנוסע הפוטנציאלי. על זה אני יכול לדבר כי את זה חוויתי, אם כי זה מאוד לא הוגן לשפוט מקום בתור תייר. בכל מקום יש בעיות, וכל מי שחווה תחבורה ציבורית בעיר שלו לאורך זמן מתלונן על דברים שכתייר אתה פשוט לא שם לב אליהם. וגם אל תסמכו על ניסיון של בחור אקראי מהיוטיוב, אבל אני חושב שבכל זאת יש לנו מה ללמוד. בטיול הזה ביקרתי בווינה, ברנו, פראג ואזור הגבול בין צ'כיה לסקסוניה, אז חוויתי 5 רשויות תחבורה אזוריות או מטרופוליניות. והדבר הראשון ששמים לב אליו זה המיתוג. רשות התחבורה היא הפנים של התחבורה הציבורית. היא מתכננת את המערכת עבור האזרח, והיא קובעת לאן ילך הכסף, והאזרח הוא לקוח שלה. החברות שמפעילות את האוטובוסים והרכבות הן רק זכייניות של הרשות. הנה אוטובוס שנסעתי בו במחוז אוסטי בצפון צ'כיה. והנה רכבת באותו מחוז. הם נראים מאוד דומים כי שניהם מנוהלים על ידי הרשות המחוזית, למרות שהם כנראה מופעלים על ידי זכיינים שונים. ידעתם שהאוטובוסים בלונדון מופעלים על ידי 7 חברות שונות? גם אני לא, עד שאמרו לי, כי כל הפרסומים על מסלולים, לוחות זמנים ושינויים בשירות הם מטעם TfL, Transport for London. על כל אוטובוס מופיע גם שם המפעיל, אבל זה פרט משני. עוד שמות מוכרים של רשויות MTA בניו יורק, BVG בברלין. בארץ, הרגולטור היחיד של התחבורה הציבורית הוא משרד התחבורה. אז כל שינוי קטן בלוז של קו אוטובוס בצפת או הזזת תחנה בדימונה דורשים הנחיה ותקצוב מפקידים בירושלים, שאולי לא ביקרו בדימונה מעולם. ברוב המדינות זה לא המצב. למשל בצ'כיה יש 10 מיליון תושבים, כמו בישראל, אבל לא רשות אחת אלא בערך 11, אינטגרובנה דופרבני סיסטמי, מערכות תחבורה משולבות. באוסטריה, עם 9 מיליון תושבים, יש 8 פרקרספרבונטה, איגודי תחבורה, וחלקם בעצם רשויות גג שתחתיהן רשויות קטנות יותר. אז אף פקיד בווינה לא מתקצב ישירות קווי אוטובוס באלפים. אמרתי שרשות תחבורה היא הפנים של התחבורה הציבורית לאזרח, אבל זה ממש לא רק המיתוג והצבע. רשויות תחבורה טובות מאפשרות גם לנוסע המזדמן וגם לנוסע הקבוע לנווט באמצעות שפה אחידה ועקבית של השילוט, מספור קווים עקבי, כרטוס משותף ושירותים דיגיטליים, כמו למשל המסכים האלה באוטובוסים בפראג, שמראים בהתקרב לתחנה את זמני האמת של שאר אמצעי התחבורה, שאליהם אפשר להחליף בתחנה הזאת. ואם יש מקום שבו זה הכי קריטי להבין דברים מהר, כבר במבט חטוף, זה כשיש שינויים בקווים. אז הנה, התייר הזה, שהפעם היה רק שבוע בפראג, הולך לפרט את השפה העיצובית של רשות התחבורה המטרופולינית בנוגע לשינויים. קווים שזמנית לא עוצרים בתחנה, מסומנים בקו אדום שחוצה את המספר. לעומת זאת, מספרים בצבע אדום הם קווים שעוצרים זמנית בתחנה הזאת. הקווים שמתחילים באות X הם קווים זמניים, והם כמובן גם יהיו באדום. במקרה הזה, אחד הגשרים מעל הנהר עובר שיפוץ, ובמקום הטרם שנוסע עליו, הופעל קו אוטובוס זמני X25. וגם קו לילה זמני, זה עם הירח לידו, X כי הוא זמני, ו-94 כי מספרים של קווי לילה תמיד מתחילים ב9. מספור עקבי עוזר להתמצאות. כמו בכל תחנה, יש פה לוח זמנים מלא של כל הקווים עם הזמנים של התחנה הזאת, ואם לוז של אחד הקווים מודפס על דף צהוב, הנוסעים יודעים שיש בו שינוי זמני. בצד תלוי פירוט השינויים, ואת דפי המידע האלה אפשר למצוא גם מודבקים בתוך האוטובוסים והטרמים, וגם כעלונים. את העלונים האלה לקחתי באחד ממרכזי השירות שפזורים בעיר. שם מצאתי גם את המפה הנהדרת הזאת של כל התחבורה הציבורית ברשות המטרופולינית של פראג. אני יכול לעשות סרטון שלם רק על כמה טוב המפה הזאת עשויה. אבל חזרה לנושא השינויים הזמניים, במפה מופיעים כל השינויים הזמניים שעכשיו בתוקף, או שאמורים לקרות בחודשים הקרובים, הם מסומנים על המפה עצמה וגם מפורטים בצד, כולל תאריכים. לא כל סגירה ניתן לחזות מראש, אבל לרוב הסגירות אפשר להתכונן מראש.
אז במקרה של תקלה לא צפויה בקו מטרו, בכל תחנת מטרו בעיר הנוסעים יודעים לחפש את הסימן הזה, שמוביל לתחנה של אוטובוס ייעודי שיופעל במקרה של הפסקת שירות לא מתוכננת. וגם זה באחריות הרשות המטרופולינית. כשלתחבורה הציבורית יש אבא ואמא, או אבא ואבא ואמא ואמא, אני לא רוצה להפלות, אז יש מי שאחראי על מעבר נוח בין קווים ועל תיאום לוחות הזמנים ביניהם. בעלון הזה של רשות התחבורה של אזור דרזדן מופיעות דרכי הגעה לאתרי טיול פופולריים בפארק הלאומי הזה בין צלעים ויערות, לפעמים בשילוב של כמה קווים, שלוחות הזמנים שלהם מתואמים, כדי שאנשים יצליחו להגיע לאזור הטיול בנוחות. ואתם יכולים לסמוך שזמני הקווים יהיו מתואמים, כל עוד אנחנו באביב 2026. זאת גם דוגמה לשיתופי הפעולה הרבים של רשות תחבורה ציבורית, במקרה הזה עם פארק לאומי. עבור שלטי הניווט בעיר למשל, נדרש שיתוף פעולה בין רשות התחבורה המטרופולינית לבין העירייה. לרשות תחבורה ציבורית יש עוד הרבה תפקידים, ובסרטון הזה ניסיתי לפרט חלק מתפקידיה מנקודת המבט של הנוסע, או הנוסע הפוטנציאלי. לישראל יש דרך ארוכה לעבור כדי להגיע לרמה כזאת של שירות. אבל איזה מזל שיש לנו ממי ללמוד וזה רק 4 שעות טיסה.